בספרי המקובלים ובספרי החסידות מובא שאחד הדברים שמאוד יעזרו לנו לעמוד בניסיונות של הדור האחרון שלפני הגאולה, שזה נקרא בפי חז"ל עקבתא דמשיחא, אחד הדברים שמאוד יעזרו לנו זה ההתקשרות שלנו עם צדיקים אמיתיים. ההתקשרות שלנו עם צדיקים אמיתיים זה כוח רוחני, ועל פי הסוד אנחנו לא רואים את זה, אבל זה פועל פעולות נפשיות ורוחניות מאוד גדולות. ברגע שאדם מרגיש התקשרות, אומר בפיו, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, מדליק נר לצדיק. יש עניין גדול מאוד להדליק נר לצדיקים אמיתיים. אפשר להדליק לכמה צדיקים, אין בזה הגבלה. ובפרט אם אדם מרגיש קשר עם צדיק מסוים, להדליק לצדיק שהוא מרגיש בנפשו קשר איתו. כאשר אדם מדליק נר לצדיקים ואומר הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיקים, על ידי זה נמשכת הערה נפשית רוחנית מאוד גבוהה, אנחנו לא רואים אותה, כי דברים ברוחניות הם לא נראים לעין, אבל צריך לדעת, ברגע שאנחנו עושים את הפעולות האלה, נמשך אור מנשמת הצדיק שמאירה לנשמה שלנו, ועוזרת לנו בכל ההתמודדויות שאנחנו צריכים להתמודד במשך היום-יום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.